תוך כדי שאני מעלעל uh, ברשת של ליכודניק של אריק זיו, אני נתקל בכתבה, במאמר שלך, אבי עובדיה, אתה יועץ אסטרטגי, אז ראשית, שלום לך. שלום, מיקי, תודה על האירוח. אז קראתי, אני קורא את ליכודניק, אני לא שם, אבל זה מאוד חשוב לדעת, ואני רואה ש... הופ! מישהו מתחיל לשאול שאלות? אתה בן למשפחת ליכוד, אפילו אפשר לומר, יש לכם יסודות של חירות, מה שהיה. כן, כן, ועוד בחיפה אדומה. זאת אומרת, זה... נכון, זה עובר בגנים. אז חירות של אז, הליכוד של אז והליכוד של היום. תראה, אני לא כל כך מכיר את הליכוד של אז, אלא מסיפורים. לא הייתי, אתה יודע, כילד זה לא בדיוק מעניין אותך, וגם לא פעילות פוליטית יותר מדי, אבל זה גם אחד הדברים שאני, היום אני חושב עליו המון, זה שהליכוד של אז היה הרבה יותר אידיאולוגי. ודיברו יותר אידיאולוגיה, יותר, נקרא לזה הגשמה, יותר חזון, הרבה יותר דברים שקשורים לעתיד, ומה אנחנו רוצים שיהיה פה במדינה, ואיך תהיה המדינה, ואם החזון הזה הוא חזון משותף לנו ולאחרים. ואני חושב שבמאמר שאני כתבתי, צריכה להיות חזרה לאותו שיח אידיאולוגי של אז. וגם, אתה יודע, הרבה התפלאו שעכשיו הם צופים בנו ומאזינים לנו. יש היום בין חברי הליכוד, אנשים שאני מדבר איתם, השיח הוא, הוא, הוא בראש ובראשונה אידיאולוגי. כאילו, אוקיי, האם הימין צודק, הימין טועה, זו הדרך שלנו, זו לא הדרך שלנו, מדברים על הדברים האלו, שואלים שאלות, מעלים תהיות, כל הדברים האלו, מתבצע איזה בירור שהוא בירור פנימי, נקרא לו, בימים אלו. כי בסופו של דבר, אנחנו, אני חושב שאנחנו עדיין, בואו, כחברה בכלל, החברה היהודית והחברה הערבית גם בישראל, הציבור הישראלי עדיין נמצא בתוך הטראומה, או אפילו לא בפוסט-טראומה, ואנחנו עדיין לא מבינים את, את גודל האירוע. הוא, הוא עדיין לא הסתיים, זאת אומרת, האירוע עדיין קיים. אני לא יודע אם אנחנו בעיצומו, או לקראת עיצומו, אבל האירוע לא הסתיים. המשבר הזה שאתה מדבר עליו בליכוד, אני גם רואה אותו, זה ליכוד שהפך ממפלגה אידיאולוגית למפלגה של בן אדם אחד. זאת אומרת, בנימין נתניהו הוא המוציא והמביא, ואפילו את ז'בוטינסקי חלק גדול מחברי הכנסת לא מכירים. תראה... בואו, כל המערכת הפוליטית, זה מאוד קל, אני, אנחנו גם, איך אומרים, בתקשורת, ואנחנו אוהבים להיתפס לאירועים, אבל בואו נסתכל על, אתה מייצג פה איזה תהליך. אני חושב שהתהליך הוא, הוא הרבה יותר רחב, זאת אומרת, גם יש פה את העניין של כל הרשתות החברתיות, וכל העניין של התקשורת, וכל השיח הציבורי אה, השתנה בשנים האחרונות, הוא נעשה הרבה יותר קוטבי, הוא נעשה הרבה יותר... אה, כמה שאתה מעלה את הלהבות, אז אתה זוכה ליותר רייטינג, ואנשים פשוט נכנסו לאיזה לופ כזה, ואין לך שום יכולת לנהל שיח שהוא שיח, נקרא לזה, שפוי, ענייני, זה הכל הולך לכותרות, הכל הולך ל... לדעות, לפרשנות, הוא לא צודק, זה לא צודק", כל הדברים האלו. אני לא חושב שגם הפוליטיקה היא... כל הפוליטיקה הישראלית היא נעשתה פחות אידיאולוגית ויותר על פי דמויות. אז אפשר לבוא ולהגיד ש... אומרים? נתניהו וכל הדברים האלו, אבל יש על זה... אפשר להסתכל על זה בצורה הרבה יותר רחבה מאשר רק נתניהו. נתניהו הוא באור הזרקורים, ובוא, הליכוד בסופו של דבר הוא מפלגת שלטון של כבר כמה עשורים. Sociedad, מה שאני מתכוון, שפעם הייתה משמעות לחברי מרכז, למתפקדים, ואני לא מדבר על משמעות הכוונה, תסתדר לי, תארגן לי, אלא הייתה אידיאולוגיה גם בשדה, הייתה אידיאולוגיה חזקה, והיום זה רק תדאג לי לזה, תדאג לי לזה, ומין משהו שהפך למאוד זול. זאת התחושה שלי, אני לא, אני לא... עוקב הרבה שנים אחרי הליכוד. כן, אבל אתה מסתכל על זה, כשמסתכלים על זה מבחוץ, וזה מה שהתקשורת אוהבת, תסקר, וזה מה שאוהבים להבליט. אבל, יאמר לזכות הליכוד, זו המפלגה הדמוקרטית האחרונה שנשארה בישראל. עדיין יש משקל למה שחושבים המתפקדים, מה שחושבים התומכים של הליכוד, מה חושבים חברי המרכז. יש הרבה דברים שנבלמים. כל מיני יוזמות, כל מיני דברים שנבלמים על ידי, אה, אם זה ברמה של חברי מרכז, ראשי ערים, אה, אנשי ליכוד שאומרים, חבר'ה, בואו תרגיעו, אנחנו לא, זה לא יעבור, זה לא משהו שנקרא אה, לזה המצביע הממוצע הליכודי יקבל את זה. זאת אומרת, יש הרבה בלימה של יוזמות גם מתוך השטח. יש, אה, יש את זה, זה קיים. אז בכל אופן, אתה, אתה בעצמך לא שבע רצון. זאת אומרת, משהו מציק לך ולעוד הרבה אנשי ליכוד שאני מדבר איתם, שמרגישים שהאיוש של חברי כנסת הוא לא ראוי, החיבור עם הציונות הדתית והציונות המשיחית הוא לא ראוי. זאת אומרת, יש פה הרבה דברים שבעצם... Uh, הרבה אנשי ליכוד מרגישים שהם משלמים את המחיר, שהמפלגה הזאת תשלם את המחיר בגלל החיבור לאותם אנשים. אני חושב שזה יותר, זה, זה לא העניין של החיבור, זה העניין של uh, אם אנחנו מפלגת שלטון, ואם אנחנו uh, מפלגה שרוצה להנהיג את המדינה ולהוביל אותה, אז אנחנו לא יכולים להיות מובלים, אנחנו צריכים להוביל. ואז נשאלת השאלה, מה מובילים? מה האידיאולוגיה שלנו? אנחנו יכולים לדבר עד מחר על ג'ובים וזה ודברים כאלו. זה לא, זה, לא, זה לא מחזיק מים בסופו של דבר. בסופו של דבר יש תפקיד לליכוד, יש תפקיד למפלגת השלטון, לליכוד, לבוא ולהוביל דרך מסוימת. אני חושב, אני מאמין גם, שסטינו מהדרך הזאתי, זאת אומרת, הליכוד סטה מהדרך הזאת, הליכוד צריך לעשות, מה שנקרא, חזרה, לאידיאולוגיה, אני ממליץ לכולם לקרוא את uh, קיר הברזל. רלוונטי, כאילו נכתב, uh, איך אומרים, ב-7 לאוקטובר. Uh, צריך לחזור לזה, צריך לחזור לעניין של, uh, למה שלי מאוד מאוד חשוב, זה הסולידריות החברתית, הערבות ההדדית. Uh, אנחנו בשנים האחרונות, uh, אתה יודע, אנחנו יכולים ללכת אחורנית, אבל בואו, בסופו של דבר, uh, אנחנו צריכים שמדינת ישראל תהיה מדינה חזקה, שהמוסדות יהיו חזקים, שהמוסדות יזכו לאמון. אחת הבעיות הכי גדולות שלנו אחרי שביעי באוקטובר זה שיש אובדן אמון מאוד מאוד גדול של אזרחים במוסדות המדינה. יש אובדן אמון בצה"ל, שזה מאוד מאוד קשה. זה דבר שאנשים מדברים עליו. ואנחנו רואים את ה... גם עם כל ההצלחות וגם כל מה שאנחנו רואים עכשיו, עדיין אנשים, אתה מדבר איתם בצפון, רגע, אנחנו נחזור, אנחנו לא נחזור, הצבא יפנה אותם, יחזיר אותם. יש את השיח הזה, ואסור שהשיח הזה, האמון הזה בסוף, בסופו של דבר, הוא זה מה שפוגע בנו. אנחנו חייבים להחזיר את האמון של האנשים במדינה. לא יכול להיות שהמפונים, אוקיי, אלה שנמצאים עכשיו, שפינו אותם, אם זה מעוטף עזה ואם זה מהצפון, שצריכים ללכת ולרדוף אחרי, אחרי המדינה. זה לא יכול להיות. המדינה צריכה לדאוג להם, המדינה צריכה לבוא ולתת להם. נעשה את העבודה, אנחנו יודעים שנעשה את העבודה, נעשה את העבודה טובה, אבל היא לא מספיק טובה. זאת אומרת, היא צריכה להיות הרבה יותר טובה. היא צריכה להיות כזאת של אה, גישה פרואקטיבית. חבר'ה, בואו, מה אתם צריכים? תגידו לנו ואנחנו נבצע. ולא שיתחילו לרדוף אחריהם, ובטח ובטח לא כל מיני בירוקרטיות ודברים כאלו. יש שיפור, אני גם אני בקשר עם... גם במנהלת תקומה, גם עם זה, יש, יש שיפור בכל הדבר הזה, אבל זה חייב להיות הרבה יותר טוב, הרבה יותר מיידי, וצריך להסתכל קדימה. בסופו של דבר, מדינת ישראל כרגע, גם בצפון וגם בדרום, ויתרה על חבלי ארץ. היא ויתרה. הוציאו את האנשים, פינו אותם, זה משהו שלא נעשה בעבר. תמיד היה איזה, עוד מראשית הציונות נקרא לזה, איך אומרים? לא מתפנים, תמיד יהיה שם, אנחנו תמיד נחזיק בשטח, נעביר את הלחימה לשטח האויב. זה לא עכשיו, הלחימה הייתה בשטח שלנו. אנחנו עכשיו פנינו, כאילו, עשינו איזה רצועת ביטחון, והשאלה ששואלים אותה כולם, האזרחים, ולא משנה איפה הם גרים, מתי חוזרים ולאן חוזרים. הייתה לי שיחה עם מישהו ממנהלת תקומה, שעכשיו עושים את השיקום של עוטף עזה, ושאלתי אותו שאלה אחת מאוד פשוטה: אתם עכשיו בונים את הבתים מחדש, ואת כל המוסדות, נכון? הוא אומר לי כן. האם הם יהיו ממוגנים או לא יהיו ממוגנים? וזאת השאלה שצריך לשאול. אם מדינת ישראל ממשיכה בהכלה, וממשיכה באותה דרך, ואנחנו נמגן את עצמנו כל הזמן, אז משהו פה לא בסדר, משהו פה לא השתנה, ובמקום שתהיה פה מדיניות שהיא פרואקטיבית, מדיניות שבאה ויוזמת, ולא מכילה, ולא מתמכרים לשקט, היה פה התמכרות לשקט, מעל ל-30 שנה הציבור הישראלי התמכר לשקט, ההנהגה התמכרה לשקט, כולם היו מכורים לשקט, ואנחנו משלמים היום את המחירים האלו, ולכן צריך לבוא ולמנוע את זה. חלק מהאפשרויות למנוע זה למשל לעשות הסכם שלום כולל, כמו שבזמנו מנחם בגין, אתה יודע, הליכוד <coughs> דיבר על שלום עם כולם ביחד. בסוף עשו שלום רק עם מצרים, אז אולי עכשיו הגיע הזמן לסגור פה את הסכם שלום ולדעת עם מי אנחנו גרים פה. אבל יש לנו הסכם שלום עם ארבע מדינות, ערביות שעכשיו, הסכמי אברהם, ש... והייתה צריכה להיות נורמליזציה, אני לא יודע אם זה הסכם שלום, אבל תהיה נורמליזציה עם סעודיה. סעודיה אבל היא... לא שכנה שלנו, אני מדבר על הפלסטינים. אתה יודע, זה, זה טוב לסגור עסק עם מישהו רחוק, אתה אומר יאללה עכשיו אנחנו נהיה בשלום, שלמה אנחנו שתיקנים, אני, אני, אני חוזר, חוזר, חוזר לקיר הברזל של ז'בוטינסקי. אמירה מאוד מאוד פשוטה, אנחנו לא יכולים לחכות או לצפות להסכמתם של הערבים. אנחנו לא יכולים לחכות להסכמה שלהם. אין פה. אני רוצה, איך אומרים, אה, אה, להגיד את הדברים בצורה הכי ישרה, לא יהיה שלום עם הפלסטינים. זה לא יהיה, זה לא יקרה בעשורים הקרובים, זה לא יקרה עד שאנחנו לא נבוא ונפעל. ושיבינו שאנחנו לא הולכים לשום מקום, ושבאנו פה להישאר. ואם מישהו חושב שהוא יירה פה כדורים, או ייידע אבנים, או יזרוק בקבוקי תבערה, אני מדבר במיוחד ברמות האלה, זה לא יקרה. הציבור הישראלי, אני מאמין, קץ בדברים האלו, לא מוכן לקבל אותם, וחייבים מדיניות ביטחונית אה, אחרת, שצריכה להיות הרבה יותר אגרסיבית. אנחנו רואים אותה עכשיו, וצריך להמשיך בזה, גם כלפי לבנון, גם כלפי עזה, וגם כלפי איראן, חייבים להקרין כוח. ואם לא נקרין כוח, אין לנו זכות קיום באזור הזה. אני אשאל אותך את השאלה בצורה הכי פשוטה. <אח> יהודה ושומרון, למה לא להכריז על מדינה פלסטינית? ולקחת, לעשות את זה בהסכם עם אותן מדינות יקרות כמו מצרים, ירדן, סעודיה, ולהגיד, הנה, בואו, עכשיו אנחנו בונים פה משהו חדש, עד שאין שם משטר יציב, אנחנו מחכים בסבלנות. זאת לא מדינה, אתה לא מדבר על מדינה. למה? אתה מדבר על שלטון עצמי, על מה? שלטון עצמי, מדינה, שאנחנו... שמה זה, מדינה, מדינה, הגדרה של מדינה היא מאוד מאוד ברורה. זה מונופול של שליטה בטריטוריה מסוימת. האם אני הולך לתת מונופול של שליטה, מונופול על הכוח, בטריטוריה הזאתי לפלסטינאים? אני אומר לך, תשובה לא. אני לא מסכים לזה ברמה האישית, אני מאמין גם שאף אחד בציבור הישראלי לא מסכים לזה. החלום של... אין פה... איך אומרים? אין הסכמים. אתה לא יכול לעשות הסכמים כרגע. בטח ובטח... עם הפלסטינאים. לא, לא כרגע, אני, אני מדבר על ללכת ולחתור לשם. יש לנו, תראה, כי יש לנו ככה. אתה נמצא באיזה מצב של מיליוני פלסטינים, מיליוני יהודים, ואם אנחנו נהיה כל הזמן על החרב, מה יצא לנו מזה? תראה, הייתה פה עד היום מדיניות של הכלה, בסדר? אני לא מדבר אחי. על הכלה, אני מדבר על יד קשה, מי שרוצה, הקם להורגך. לטפל בו. זאת אומרת, מי שלא מכיר במדינת ישראל הריבונית, אין לו... אה, כאן אני איתך. אבל אה, השאלה אם לא כדאי להתחיל לחפש דרך אחרת, דרך שהיא אה, מדינית, ולעשות משהו שיסגור את הסיפור הזה. הסיפור הזה לא ייגמר, הוא לא ייסגר. אוקיי. זה, זה ה... אלה החדשות הרעות. צריך לבוא ו... אנחנו אומרים לטפל בזה. הפתרון הוא לא פתרון, אה, נקרא לזה, שתהיה מדינה פלסטינאית. זה לא הפתרון. הפתרון צריך להיות ישראל חזקה, ישראל שמגיבה, ישראל פרואקטיבית. ישראל שיש לה כך עוצמה... קח בחשבון על... שזה נורא נחמד מה שאתה אומר, תאורטית זה בסדר. אתה יודע כמה כסף... סתם, אני עכשיו מדבר איתך רק מבחינה כספית. אתה לא תחזיק מעמד. המדינה ישראל אם תלך... כלכלית. אתה, אתה לא יכול להילחם כל החיים. אבל בואו בוא נעשה השוואה של ישראל, ההוצאות שלה ברצועת עזה, והכוחות שהיא החזיקה שם לפני ההתנתקות, לעומת אחרי ההתנתקות. איזה נזק. כלכלי, עזוב, מדבר עכשיו, כלכלה, אתה יודע מה, גם נהיה ציניים ונשים את חיי האדם בצד, אוקיי? אז זה מאות מיליארדים, מאות מיליארדים של כספים. בגלל אותה תוכנית התנתקות, בגלל זה. שלא לדבר על, ה, על המחיר ששילמנו בגלל אוסלו. בוא, בסופו של דבר, מיקי, הימין, הימין האידיאולוגי, הימין שבא ואמר צריך לבוא ולשמור על ארץ ישראל, וצריך להיות חזקים באזור הזה, ובלי הסכמים, ולא לשגות באשליות, הוא זה שבסופו של דבר, ברמה האסטרטגית, שמר על מדינת ישראל. אם אנחנו עושים ניתוח של כל, נקרא לזה, הכישלונות האסטרטגיים של מדינת ישראל, אז זה בראש ובראשונה אוסלו, אחר כך ההתנתקות, אוקיי? ועכשיו, העניין הזה של חמאס, ההתעצמות של חמאס בעזה. נו, זה... אלה זה כישלונות זה... אסטרטגיים. כן, שהימין בנה אותם. הימין מי התרחק. שבנה מי שבנה את החמאס. הימין התרחק מהאידיאולוגיה מה שלו. מי שבנה את החמאס זה הימין, לא מישהו, אפילו סמוטריץ' אמר שהחמאס זה נכס וכל הדברים כי תראה, לגבי ההתנתקות אין ויכוח שזו הייתה טעות לצאת משם בלי הסכם לא עושים דברים כאלה, גם מלבנון לא יוצאים בלי הסכם העניין שהחירות הבסיסית דיברה לעשות הסכם משותף ביחד. היה לזה היגיון. למה, למה זה היה הגיוני? מפני שברגע שאתה עושה עם כולם ביחד, אז אף אחד לא סוחט אותך ורוצה יותר או פחות, אלא מגיעים להסכמה. ועכשיו לשבת ולהגיד, אנחנו נחזיק בשטחי יהודה ושומרון עד כלות הימים, אנחנו ניגמר בל... מזה. פשוט ניגמר מזה כלכלית. ביקי. מיקי, אנחנו נגמרים במשפט כלכלית. עכשיו כמה מיליארדים. שנייה כן. רגע, בוא. מיליארדים של, כס... של, של שקלים יישפכו עוד מאוד. להקים, להקים, להקים מדינה עולה כסף, אין מה לעשות. אין, אין, אין זה. Okay. אבל בוא, בסופו של דבר, אני לא, אני, אני, ניסינו את הדבר הזה, כמו שאתה אומר. לא ניסינו. הניסיון הזה נכשל. הוא לא נכשל. הניסיון הזה נכשל. נתנו שטח, בוא, נתנו שטח לפלסטינים בעזה, ומה קיבלנו? אתה לא נתת את שטח, אתה ברחת משטח. לא ברחתי לי... מהשטח, מדינת ישראל ברחה מהשטח. זה בלי הסכם. הרשות, אני מדבר לא, איתך... הרשות... על... למה? אבל... אבל שנייה. לא היה שם הסכם. לא? היה רשות פלסטינית, ומי שהשתלט על הרשות הפלסטינית היה החמאס. ישראל וארצות הברית לא הגיבו על הדבר הזה. היו שמחים, שמחו, כי אז החלישו ככה את הרשות הפלסטינית. אני מנסה לומר לך, בסדר, אבי, שאסור לעשות... אנחנו לא יכולים, אנחנו לא יכולים להשתמש באותם כלים שהגיעו אותנו עד הלום. צריך להשתמש בכלים אחרים. אני רוצה להגדיר לך את המחלוקת הקטנה שיש בינינו. אתה אומר שנתנו את השטח בעזה, לא נתנו אותו, אנחנו ברחנו משם, יצאנו משם, ואז עלה החמאס, וישראל עזרה לחמאס, כי זה היה להם טוב כדי ככה להחליש את הרשות הפלסטינית. אם נעבוד אחרת, ופה הגיע הזמן, אחרי שבעה באוקטובר, לעבוד אחרת, לשים אנשים שאתה יכול לסמוך עליהם. שאתה יכול להגיד, זה לא רוצחים ולא דברים, אלא אנשים שרוצים לחיות. זאת אומרת, ש... ומכירים במדינת ישראל. השאלה, מה הבעיה במה שאמרתי אני, לך? אני מציע, ו... אני מציע להיגמל מהתפיסה הזאת של קבלני משנה לביטחון. בוא, בוא ניגמל מהתפיסה הזאת. אתה בא ואומר, ש... אני בא ואומר כזה דבר. אנחנו, את הביטחון שלנו, נשאיר בידיים שלנו. שליטה בשטח חייבת להיות שליטה ישראלית. הניהול האזרחי יכול להיות כל איזה קונסטלציה שאפשר לחשוב עליה, מעורבות בינלאומית, אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. זה קיים, זה אפשרי, אנחנו לא רוצים לנהל את היום-יום, אנחנו רוצים שקט ביטחוני. זו המטרה שלנו. זה קודם כל. Okay. אז זה לא אידיאולוגי, זה לא שאתה אומר ארץ ישראל השלמה. אתה אומר, אני רוצה לשמור על החלום. ארץ ישראל שום. השלמה זה, אתה יודע, זה גם ירדן. יפה, אז למה ויתרנו על ירדן? אתה רוצה שנכבוש גם את ירדן? חס ושלום. <laughs> נו. חס ושלום. בוא, אני... צריך להיות גם, תראה, יש מה שנקרא חלומות, ויש מציאות. תראה. עכשיו המציאות, המציאות ה... אני, אני אגיד גז... לך משהו שאולי יפתיע אותך. מה? שכם היא שלנו, חברון היא שלנו, הכל בסדר, אבל כדי לשמור על שלום בית, על שלומנו, אנחנו צריכים גם להגיד, אופס, אנחנו עד כאן. אנחנו uh, נכנסנו, חיינו בסדר, uh, גם בלי יהודה ושומרון. ששת הימים רק הביאה את הסיפור הזה, ומי שהוביל את uh, מפעל ההתנחלויות היו דתיים, לא אנשי ליכוד. לא... נגד העבודה, סבסטיה, שמעון פרס. לא, זה... זה, הם הובילו את זה בעקבות המתנחלים שלחצו, היו אה, חנן פורה, דניאל וייס, כל הדברים האלה, והם משכו, ובעצם אה, הכניסו אותנו לאיזה מין אה, בוץ כזה, שאנחנו כרגע לא יודעים. עכשיו, למה אני קורא לזה בוץ? כי כרגע, לך תראה מה קורה ביהודה ושומרון. יש לך נערי גבעות שמנהלים שם מדיניות עצמאית אה, נוראית. מיקי, אה, יש, יש לך, לך עשרות אלפי טרוריסטים. יש לך עשרות אלפי טרוריסטים במדינה, ערבים. מדינה, נכון. טרוריסטים ערבים שצריך לחסל אותם, הם שייכים לחמאס, צריך לנקות את יהודה ושומרון. מי צריך, צריך לעשות, צריך לעשות לפרז את זה? אזרחים? אני שואל אותך, 아? אזרחים צריכים לעשות... לעשות את זה? הצבא צריך אפק... לעשות את זה, צה"ל. אז מה עושים נערי הגבעות? מה, מה זה אני... נערי הגבעות? אני... אני מדבר על זה שיש התחמשות. נערי הגבעות גבאות... הם איום אסטרטגי על מדינת ישראל? נערי הגבעות... זוממים לכבוש את תל אביב ולשחוט אנשים שם? לא את תל אביב, את חווארה למשל. למה... לא... את לא... תל אביב... מיקי, היי, בסופו של דבר... הליכוד מעולם... תן לי רק להשלים את המשפט. הליכוד כן. מעולם לא הלך לכיוון משיחי. זו לא תנועה משיחית, זו תנועה ליברלית. ומה שאני מנסה להגיד... מה, מה משיחי בעיניך, שאתה אומר מה... משיחי? משיחי, הכוונה שאתה אומר, אני רוצה להקים את המקדש, אני רוצה לחזור למדינת הלכה, זה לא מתאים לחירות הליברלית. החירות הליברלית הייתה בדיוק הפוך, נתנה כבוד לכולם. וכשאתה מדבר... אני לא שמעתי את, נקרא לזה, ההנהגה שהיום נמצאת, אם זה בצלאל סמוטריץ', אם זה בן גביר, אף אחד לא רוצה לסלק את הערבים, אף אחד לא אומר שצריך לעשות טרנספר, אף אחד לא מדבר את הדברים האלו, וזה לא קיים בכלל בשיח הישראלי. השיח, השיח הישראלי קיים עכשיו. אתה בא ואומר לי, יש נערי גבעות, יפה, יש את החטיבה היהודית בשב"כ, ויש את משטרת ישראל, מי שפורע חוק יטפלו בו. עכשיו, כדי לבוא ולפתור את הבעיה הזאת שנקראת פלסטינאים ביהודה ושומרון, צה"ל, שירותי הביטחון של מדינת ישראל צריכים להיות פרואקטיביים. אני גם מעריך שהרשות הפלסטינית היא על סף התמוטטות. אין עכשיו, אה, אה, אני לא רואה מי שייקח שם את, את השליטה. אנחנו צריכים להיערך לזה שאנחנו נבוא וננהל שם את הדברים, כמו שהיה בעבר. בסופו של דבר אין קבלני משנה. מי שחי בסרט, מי שחי באשליה, שמישהו אחר, אם יקראו לו אה, דחלן, ג'יבריל רג'וב, או כל אחד אחר, יבוא וידאג לביטחון של היהודים בארץ ישראל, שוגה באשליות, ואיך אומרים? מטעה את כולם. בסופו של דבר, אני חושב שה... תשמע, המסקנה המתבקשת המיידית זה שלקחת את גורלנו בידינו, וכל הנושא הביטחוני חייב להיות בידיים ישראליות, נקודה. לגבי הניהול האזרחי של אותם אזרחים פלסטינים כאלו ואחרים, בסדר. אפשר לבוא ולמצוא מלא פתרונות. אוקיי, okay. נעזוב רגע את עניין הביטחון. הליכוד מפלגה חברתית. זהו, נגמר. מה, מה חברתי במפלגה הזאת? זאת אומרת, גם ההתחברות הזאת אל הציונות המשיחית, גם ההתחברות הזאת לקפיטליזם ונאו ליברליזם ובעצם... איפה הממים, חמשת הממים של ז'בוטינסקי? אני, אתה את, את, את יודע, אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מתגעגעים לאיש הזה. ואני בטוח אה, שגם אתה. לא, קודם כל בגין הוא, הוא סמל ו... איך נקרא לזה? אה, הוא, הוא סימל את ה... להרבה אנשים את, את זה שהם חלק ממדינת ישראל. כשהליכוד עלה לשלטון ב-77', חלק מאוד נכבד במדינת ישראל, האוכלוסייה, תושבים הרגישו שהם חלק מהמדינה, זהו, זו זה המדינה שלהם, היו חילופי שלטון, הנה, למרות שהיינו באופוזיציה, אנחנו עכשיו יכולים לבוא ולהגשים את המדיניות שלנו. עכשיו, אין ספק שבכלל כל החברה הישראלית הפכה יותר קפיטליסטית, הפכה להרבה יותר, נקרא לזה, נהנתנית, האינדיבידואליזם, Eh, המשיך ושלט eh, ברמה, ולאט לאט לאט התחלנו להתפרק מכל הערכים החברתיים. והערכים הקפיטליסטיים התחילו להשתלט עלינו. והתחילו לייבא גם כל מיני אופנות eh, מארצות הברית, eh, ליביטריאנים וכל מיני כאלה ואחרים, ופרוגרסיביים, ופה ושם, ואלף ואחד eh, אופנות שמשתנות. זה לא עובד בישראל, זה לא מתאים. לתרבות הישראלית, התרבות היהודית, התרבות העברית, אוקיי? יש לנו פה איומים, יש לנו פה הרבה מאוד... אה, נקרא, אנחנו לא יכולים לשחק אה, משחקים. בסופו של דבר מדובר בחיי אדם, גם ברמה הכלכלית וגם ברמה החברתית וגם ברמה הביטחונית. אנחנו צריכים לדאוג לאנשים שיושבים פה. והיום הקולות האלה, הקולות החברתיים בליכוד, בשנים האחרונות, נדחקו. נדחקו מכל מיני סיבות. עכשיו, כשאתה בא ואומר שיש חיבור משיחי, עכשיו, למה יש חיבור משיחי? בסופו של דבר, אתה קורא לזה משיחי, אני לא קורא לזה משיחי, אבל בסופו של דבר, מי שבנה והעצים את בן גביר ואת סמוטריץ' ואת כל הימין, זה אלה שהטילו חרם על הליכוד. הרי מה ההבדל בינינו בסוף, בסופו של דבר? האם יש הבדל מהותי בין התפיסה של הליכוד לתפיסה של המחנה הממלכתי, של בני גנץ, של, של גדעון סער, כאילו, מה, איזה הבדלים יש? זה ניואנסים, זה גוונים של אפור, אין, אין הבדלים מהותיים, אין שום דבר שהוא מהותי פה. יש בערך, נקרא לזה במרכז הציוני, יש לנו בערך לפחות אה, איזה 70 מנדטים של מפלגות ציוניות. אין פה, כאילו, אפשר לבוא, להגיע להסכמות, ואולי יש, אני יודע מה, אני מעריך שבערך 15% מה, מהנושאים אנחנו לא מסכימים עליהם, נמשיך להתווכח עליהם, זה בסדר. צריך לברר את הדברים האלו. אבל בסופו של דבר חייבת להיות פה, וזה הדברים שאני, שאני מאוד מאמין בהם. הליכוד חייב להציב חזון כלכלי-חברתי. הוא חייב את זה. והתרחקנו מהדברים האלו. התרחקנו מהם. צריך לחזור אליהם. חלק מהעוצמה של מדינת ישראל זה הנושא הכלכלי-חברתי. אי אפשר להתעלם מזה. צבא, אמרת, עולה לנו כסף, ביטחון עולה כסף. אנחנו הולכים עכשיו להיכנס לעשור, אני מעריך, של הוצאות ממשלתיות מאוד מאוד כבדות. יש פה עניין של שיקום. השיקום פה יעלה הרבה מאוד כסף. השיקום של האמון של האזרחים במדינה, במוסדות המדינה. אנחנו נצטרך לבוא ולהשקיע הרבה מאוד אה, בנושא הכלכלי-חברתי. יש לנו את, את כל הצפון שצריך לבוא ולחזק, את כל הדרום שצריך לבוא ולחזק. מדינת ישראל צריכה לעשות ריסטארט. בטח ובטח שגם מדברים על זה שהרבה מאוד יהודים רוצים לבוא ולעלות לישראל. אז אנחנו חייבים לבוא ולהתכונן לדברים האלו. והשאלה שאני שואל, זה בעצם נייר הלקמוס שלנו בנושא הכלכלי-חברתי, וגם הביטחוני, האם אישה יהודייה, לא משנה באיזה נקודה נשים אותה בארץ ישראל, בגבולות מדינת ישראל, תוכל לגדל שם ילדים, תרצה לגדל שם ילדים. זה מה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. וכרגע יש לנו אזורים במדינת ישראל שאין את זה, זה לא קיים. יש לי שיחות עם נשים, בעיקר נשים צעירות שיש להן ילדים, או לקראת... ש... החשש הוא חשש אמיתי. הם, הם, זה פחד. עכשיו, בסופו של דבר, אם לא תהיה פה ילודה, והם לא יהיו פה ילדים, המפעל הציוני יפשוט את הרגל. אין לנו מה להמשיך פה. וחייבים לבוא ולחזק את הדברים האלו. זה לחזק את המערכת הציבורית, זה להעלות את השכר אה, של אה, עובדי הכפיים, שהם עובדי מדינה. זה הסניטרים בבתי חולים, זה המנקים ברשויות המקומיות. צריך לבוא ולדאוג לדברים האלו, כדי שהחברה הזאת תהיה הרבה יותר סולידרית וצודקת. אני מסכים איתך עם כל מילה. יש אשם אחד, מרכזי, נתניהו. הוא היה פה במקום, וזה מה שקרה במדינה הזאת. אז אי אפשר ללכת לחפש את הכל מסביב. הוא כשל בתפקידו, צריך להגיד תודה רבה על תפקידו. מה שהוא עשה. עובדה, אתה גם מסרב. טוב, כשל במה ב... בכל. בעניין הכלכלי? ברור, ברור. Uh, את... מה שאתה אומר. בוא, זה קצת, בוא, זה קצת פשטני. אבי, זה לא מאוד פשטני. מאוד, מאוד... זה מאוד קל. זה נורא פתורי. המערכת... שיש פה שלטון... כי המערכת ואני... הציבורית, המערכת הציבורית במדינת ישראל חולה. המערכת הציבורית במדינת ישראל בכל... אפשר תמיד להאשים את הבמה שהיא עקומה, היא תקמה, זה לא אני, זאת השיטה של נתניהו, הוא תמיד אומר, האשם הוא שם. האחריות היא אך ורק שלו. הוא היה פה ראש ממשלה במשך הרבה זמן. וזאת המדיניות שלו, והוא מאמין בהקטנת הממשלה ובכל מיני דברים שהם יותר ניאו-ליברליים, זאת תפיסתו הכלכלית. איפה הקטינו את הממשלה? בוא תסביר לי. זה קרה הכל הפוך, למה? בגלל אינטרסים כלכליים. לא, אני אזכיר לך את נאום השמן והרזה שהוא דיבר mm -hmm. על, על זה שהסקטור הציבורי אוכל הרבה כסף בתחילת דרכו. אני, אני מכסה אותו כמעט 40 שנה. הוא חתך את הקצבאות אז. נכון, יפה. קצבאות הילדים. אז, okay. uh, בסדר, okay. אז אני אומר לך שהוא ניאו-ליברל, זאת תפיסתו הכלכלית, אין לה מקום בישראל, כמו שאתה יודע את זה, וגם אני יודע את זה. זה, ואני מנסה להבין למה אנשי ליכוד לא אומרים תודה רבה, אדוני ראש הממשלה, אנחנו רוצים עכשיו לחזור לשורשים שלנו, לאידיאולוגיה שלנו, שיש לה הרבה, יש לה הרבה לליכוד אידיאולוגיה, שהיא אידיאולוגיה שהרבה אנשים יסכימו לה, אבל כרגע מי שבולם את זה, זה מי שעומד בראש. כי הוא חושב שזה רגע רק על ההישרדות האישית שלו. אני לא מסכים עם הניתוח הזה שלך. אוקיי, בסדר. בסדר. לכן אני מזמין אותך. לא, אני אומר אני לא מסכים עם הניתוח הזה. יש החלשה, בוא נתחיל מזה, המערכת הפוליטית בישראל חולה, אוקיי? אה, ביביזם ורלביזם וזה. חייבים להפסיק עם הדבר הזה. כל דבר זה ביבי, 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 ביבי. בוא, זה כבר נהיה, אתה יודע, זה, זה מגוחך, הדבר הזה. עכשיו, כל ההתעסקות הזאת, כן ביבי, בי, לא ביבי, בוא נדיח אותו בשיטות כאלה ואחרות, ופה ושם וזה, זה לא עובד, חבר'ה זה לא עובד, ומה שקורה בסופו של דבר מהדבר הזה, המערכת הפוליטית לא מסוגלת לבצע שום רפורמה, היא לא מסוגלת לעשות שום דבר, היא מכבה רפות, זה טלאי על טלאי, זה לא קיים, זה לא קיים. עכשיו, בסופו של דבר, מי שמתחזק זה המערכת הפקידותית, הציבורית. והבעיה, אחת הבעיות של המערכת הפקידותית הציבורית, ואני לא בא, זה, זה בעיה מבנית, זה שיש פקיד כזה או אחר, לא משנה מה, יש לו תחום שלו, זה תחום הסמכות שלו, הוא מתעסק רק בזה. הוא לא יכול אפילו לדבר ולהגיד לחבר שלו באותו משרד, תעשה ככה או תעשה ככה, כי זאת האחריות שלו. אין ראייה כוללת, אין פה שום רפורמה. בוא תגיד לי, מה מאז משה כחלון, איזה רפורמה? נעשתה במדינת ישראל. לא נעשתה שום רפורמה, לא נעשה שום דבר, כי המערכת הפוליטית, המערכת הפוליטית לא מסוגלת היום לעשות את זה, וזה לא משנה מי יהיה שם. זה לא משנה מי יהיה, גם אם זה נתניהו, וגם אם זה יהיה בני גנץ, וגם אם זה יהיה יאיר לפיד. היה לנו את, היה לנו שנה וקצת ממשלה. היה איזה משהו, הציגו איזה חזון. היה איזה שינוי מבני. אני, אני, לא אני לא בא להגן לא על זה ולא על זה ולא על זה. ובוודאי לא על אף אחד, אין לי עמדה כלפי פוליטיקאים, אני מבחינתי, אתה שואל אותי בחלום שלי, הייתי אומר לכל המאה העשרים ללכת הביתה ושנתחיל לחשוב אחרת, אבל עזוב את זה רגע בצד. אבל הפוך, הפוך. אני מדבר, מי... מדבר אנחנו... איתך על מפלגה, מפלגה שמאבדת את האמון של הציבור, עזוב. זה שתקל, נכון, אבל היא... מאבדת מה זה את... היא מאבדת? תסתכל מה קורה. אבל עכשיו, בוא, ת... אתה מדבר עכשיו על סקרים. עזוב עכשיו, אני מכיר סקרים, אני לא... אתה יודע שהליכוד, הליכוד, אבל הליכוד מקבל את המנדט בוא, זו תזוזה של ארבעה מנדטים לפה, חמישה מנדטים לשם. בסופו של דבר, יש לך מיליון איש בישראל שמצביעים ליכוד. בסדר. אתה לא יכול לבוא ולהגיד. זה ש... איך אומרים? נתניהו לא בא להם טוב? אז הוא לא בא להם טוב, זה בסדר. לא חייבים לאהוב אותו. זה הכל טוב, הכל יפה. איך אתה מתכוון, אנשי הליכוד? לא, יש מצביעים. עזוב רגע, הליכוד, עזוב רגע את העסקונה ומה שקורה. אני שואל אותך מבחינת... בסופו של דבר, מיקי, מגיעים לבחירות, אנשים שמים פתק מחל עם בנימין נתניהו, בראשות בנימין נתניהו, מיליון איש שמים בערך את הפתק הזה, פחות או יותר, בחמש, שש שנים האחרונות, בכל מערכות הבחירות. זה הסדר גודל. אתה לא יכול לבוא ולהגיד שנתניהו והליכוד לא זוכים לאמון. אי, אי, אי אפשר לבוא ולהגיד כזה דבר. זוכים, זכו לאמון בבחירות, אף אחד לא בא לקחת את זה. אבל אתה רואה שהכיוון שהולך, ואני שומע את זה מאנשי אי, ליכוד רבים, כל החיבורים שהוא עשה הם חיבורים שהם לא ראויים. אם הוא היה הולך... עושה חיבורים עם אלה ש... אתה יודע, שלום עושים רק עם אויבים. מי הוא יעשה? רק עם אויבים עושים. עם מי? מי שמחרים אותו? בני גנץ מחרים אותו, יאיר לפיד מחרים אותו. אני... בוא נביא... נפתלי בנט, נפתלי בנט, שזכה בקולות ימין, עשה פליק פלאק ו... איך אומרים? את הסיבוב הכי... הכי גדול בהיסטוריה של הפוליטיקה הישראלית. אני שואל אותך שאלה פרקטית, בסדר? בבקשה. מגמתית. אתה. אתה כאיש ליכוד, כן. אומרים לך שהראש שעומד בראש המפלגה שלך הוא בעייתי לכולם, לא אתה, לא אף אחד אחר. בעייתי אחיד. למי? מי זה לכולם? בע בעייתי למערכת הפוליטית, לעשות איתו הסכמים, לא מאמינים לו. אתה, גם אתה לא מאמין לאחרים, לא מאמינים לו, מה לעשות? יש עניין של אמון. הוא איבד את היכולת שלו להקים ממשלה עם אחרים בגלל שלא מאמינים לו. אנשים כבר לא מאמינים לו. אני מדבר על פוליטיקאים, לא על uh, הציבור, לא על uh, בוחרים. וכשלא בוא, מאמינים, זה מה שקורה. זה, כשאין אמון, אתה יודע שבן אדם מתחייב על משהו והוא לא עושה אותו, אז uh, מאבדים אמון. זה קורה בהרבה מקומות, uh, היו בהרבה מפלגות. אל תשכח שגם uh, הליכוד נקרע בזמנו כשאריק שרון uh, החליט לקרוע אותו uh, ונתניהו נשאר בחוץ, uh, הוא היה הרבה זמן עם 11 מנדטים. אז, 12. 12, אוקיי. Okay. Uh, אז uh, אתה רואה שיש במערכת, זה גם עניין של פרסונות, וכשאתה רואה באופן תמידי שלא, שהוא לא מצליח להקים ממשלה נורמלית, אז הוא, uh, בוחרים... אבל עוד פעם, היא... מה זה, מבחינתך היא לא נורמלית. מבחינת אנשי המחנה הלאומי, הימין, זה חלום שהתגשם, אוקיי. Okay. הנה, סוף סוף יש מה שנקרא, ימין על מלא. נהדר, ואתה מרוצה. זה אז, אני זה לא, לא מרוצה. אתה כותב בליכודניק, לא, אתה כותב לא. בליכודניק מאמר, שנייה, שאתה אומר, בואי נחזור לערכים, כי אתה מודע לצפקית. לא, אבל, לי, אבל... אתה, אתה לא יכול להתחיל. להתעלם, I... ש... אתה לא יכול לבוא להתעלם מסנטימנט של ציבור שלם, ציבור ימני, ובא ואומר, אתה אומר, הממשלה לא נורמלית. לך היא לא נורמלית בעבור הממשלה נורמלית. זה שאני, אני בא ואומר היום, הממשלה, הקואליציה הנוכחית, צריכה... שהכיוון שלה יהיה הרבה יותר כלכלי-חברתי. אני שם רגע את העניין הביטחוני-מדיני בצד, אוקיי? אני חושב שיש פה קונצנזוס על המדיני-ביטחוני. אף אחד לא הולך לחתום עם הסכמים, לא עם הרשות הפלסטינית ולא עם אף אחד אחר. כל מה שקשור לפלסטינים, בעשור הקרוב לא יקרה שום הסכם איתם, אלא יהיו רק ערבויות מבחוץ. בואו נשים את זה בצד. בסופו של דבר, אנחנו צריכים עכשיו את הספינה הזאת שנקראת מדינת ישראל, לבוא ולכוון אותה לחוף מבטחים. אני מאמין שרק דרך הליכוד, ורק דרך השפעה בתוך הליכוד, שתבוא ותעשה את, ה, את השיפטינג הזה, גם לכיוון כלכלי-חברתי, לתת לזה דגש הרבה יותר גדול ממה שהיה עד עכשיו, לבוא ולהגיד גם לשותפים הקואליציוניים שלנו, חבר'ה, תרגיעו, יש דברים שצריך לעשות אותם, יש דברים שאנחנו לא נעשה אותם. החשיבה המגזרית חייבת להיגמר. היא חייבת להיגמר, העניין הזה של החשיבה המגזרית, וזה דואג למגזר שלו, וזה דואג למגזר שלו, ובסוף כולנו נשארים בלי כלום. זה חייב להיגמר. עכשיו, אני בא ואני אומר, אנחנו אנשי הליכוד, אנחנו אנשי הליכוד, צריכים לבוא ולקדם את הדברים האלו מתוך הליכוד. עכשיו, כמה שחושבים, בליכוד יש כוחות, זה דמוקרטיה, אפשר לבוא, אפשר להשפיע, יש שיח כזה, יש שיח אחר. בסופו של דבר צריך לבוא ולהתייצב מול המתפקדים, אותם, כולל נתניהו, כולל כל השרים הבכירים, בכירים ככל שיהיו, הם צריכים לבוא ולהתייצב מול המתפקדים. ואם המתפקדים באים ומרגישים שהכיוון של הליכוד הוא לא נכון, אז הם יעשו את התיקון הזה. ולשם אני חותר. בסוף אני רוצה שהליכוד ימשיך, אני רוצה שהממשלה, מי שיוביל את מדינת ישראל, תהיה מפלגת הליכוד. אבל הליכוד חייב לעשות את אותו שינוי, את אותו, נקרא לזה, לחזק את הדגל הכלכלי-חברתי, לחזק את מוסדות המדינה, להחזיר את האמון של האזרחים במדינה, ולהמשיך הלאה ולהגשים את המדיניות הזאת של הימין, ואת האידיאולוגיה של הימין. עכשיו, אני מאמין גם שיש לפחות, איך אומרים, 45% מזה שלא מסכימים, וזה בסדר, הכל טוב, הכל בסדר. אני חושב שהאידיאלי עכשיו זה שתהיה ממשלה, ועוד הפעם אנחנו הולכים לביבי, לא ביבי. בסוף, שים את זה בצד. צריכה להיות פה לחזק את האידיאולוגיה, צריכה להיות פה ממשלת אחדות, צריכה להיות פה כמה שיותר מפלגות ציוניות, ולהמשיך הלאה. אי אפשר להמשיך עם השיח הזה, ביבי רק לא ביבי. אוקיי. Okay. לגבי גורלו של ביבי, מי שיקבע זה אזרחי ישראל. אנחנו יכולים רק, אתה יודע, להמר, זה הכל. תראה, אני מדבר אליך כי אתה, כי אתה חבר ליכוד ואתה גם מתפקד ואתה בוחר בו, אז okay. לכן אני מדבר איתך. אני לא מדבר עם אזרחי ישראל, אני מדבר עם מי שמתפקד, מי שבחר אדם שלדעתי לא ראוי להיות ראש הממשלה, ואנחנו רואים את זה, אז... ו, ויש לו, יש לו זכויות, אני לא, בעלי, אני לא מבטל, אבל בעת הזאת אני לא רואה. אני רואה... זה בסדר, מיקי, אתה לא הצבעת. אתה לא זה. לא, זה בסדר. אני לא, אני אומר את זה. לכן אני מדבר עם מישהו שמצביע לו. זה הכול. שבפנייה אישית ונרגשת תבחרו מישהו אחר. חדש. זה גם בריא, אתה יודע. אם אני אצטט לך את נתניהו אומר שמנהיגים לא צריכים להיות יותר משמונה שנים בואו ניקח דברים של בטוב, לעשות את זה בטוב ולהעמיד הנהגה חדשה לליכוד מישהו שכן יהיה אכפת לו ממה שאתה אומר ואז <אז> אתה תצביע ליכוד מיקי? יכול להיות <אז> אני לא פוסל את זה אני לא פוסל אם זאת תהיה מפלגה חברתית אני בעבר הצבעתי אני... כשאני הרגשתי שזאת מפלגה חברתית כן למה לא? אני לא נבהל מזה, לא נבהל ואם זו תהיה מפלגה חברתית בראשות בנימין נתניהו? אני לא מאמין לו. כי החברה לא מעניינת אותו, אני מכיר אותו. אוקיי. אני מכיר אותו פשוט, אני מכיר אותו שנים. האיש מפרק כל דבר, כולל את רשות השידור ואת כל... אז אני לא, אין לי אמון בו. באמת, באופן אישי, אני מכיר אותו, ו... ו... ואין לי אמון בו, אני לא יחיד, הרבה אנשים שעבדו לידו כבר לא מאמינים לו, וסבבה, אני... ואני לא... אני גם לא מאלה שאומרים רק לא ביבי, אני לא מאמין בדברים כאלה. אני חושב שצריך לעשות חשיבה, לרענן כוחות, היום זה הזמן לעשות שיקום, ושיקום עושים עם אנשים חדשים, כוחות רעננים, לא חסר בליכוד אנשים טובים, ואפילו טובים מאוד. לא חסרים, זה הכל. אתה יודע, זה אפילו לא דבר שאני מצפה לתשובה. <laughs> זה רק חומר למחשבה. לא, בוא, עוד הפעם. אני מנסה, איך אומרים, ללכת לכיוון האידיאולוגי יותר, לחזק את האידיאולוגיה. ואני בעד. זה, ואני זה ואני חושב... אני חושב שאחת הבעיות הכי גדולות של הליכוד, זה שהוא התרחק מהאידיאולוגיה, ואנחנו מסכימים על זה, כי דיברנו על זה בהתחלה. צריך לבוא. לחזור לאידיאולוגיה, לגבש איזה חזון, ועם החזון הזה צריך למצוא אנשים שיגשימו אותו. האם זה יהיה בנימין נתניהו או מישהו אחר? אני לא יודע. אני אומר לך את האמת, אני לא יודע. אבי עובדיה, המסר המרכזי של השיחה שלנו, על הכל, מתחילתה ועד סופה, צריך לחזור אל האידיאולוגיה. כל אחד שיביא... תורת רעיונות שלו, ממשהו שהוא מאמין, אידיאולוגיה של ליכוד, של כל מפלגה אחרת, תבואו עם אידיאולוגיה ותציעו את זה לאזרחים. אל תבואו בכיסאולוגיה ובתפקידים וכל הדברים, וכמו שאמרת, רשתות חברתיות, אני מקווה שהלהבות ירדו, וגם לא צריך לכעוס. אין, אין על מה לכעוס, לכ... למה לכעוס? תראה את השיחה בינינו. נעימה, אנחנו חלוקים, אבל לא צריך לכעוס. וזה אחד הדברים שאני... זה, זה, זה חבל. חבל שיש פה כעס בין אה, אנשים. על מה? אני אומר להם. על מה? אנחנו בסך הכל גרים פה ביחד. בדיוק, שחיים. בדיוק. בואו, בסוף אנחנו גרים ביחד, ואנחנו בצבא ביחד, ובעבודה ביחד. בכל, ובכל אנחנו ביחד. ולפעמים אני משכנע אותך ואתה משכנע אותי. ולפעמים אנחנו מסכימים שלא להסכים, זה בסדר. נכון. <מח> זה הכל טוב. אבל זה חלק מאותו בירור שאנחנו חייבים לעשות כל הזמן. חייבים כל הזמן לעשות את הבירור הזה. לפעמים אני לא רואה את הדברים נכונה, ואתה מראה לי את הדברים נכונה, והפוך, אנחנו כל הזמן, המציאות משתנה, אנחנו חייבים לעזור אחד לשני לראות את הדברים, ואני שמח שאנחנו מסכימים שצריך לחזק את האידיאולוגיה. <בא>... ללא ספק, ללא ספק. אבי עובדיה, אנחנו, אני רואה בזה פתיחת ערוץ איתך, אנחנו נמשיך לדבר, זה, זה ממש חשוב היום לנהל את השיחה הזאתי, כי אתה יודע, כל אחד שיבחר, אני, אני לא רוצה להגיד לאף אחד במי לבחור, במה לבחור, אבל קודם בואו נלך לערכים, ערכים שיבחרו ערכים. בדיוק, הערכים הם אלה שיובילו אותנו בסופו של דבר. מיקי, המון המון תודה. תודה אה, גם אה, לך. אה. תודה רבה.